שלום וברוכים הבאים לסטודיו מניירה. אנחנו בתקופה הקרובה נלמד אתכם שיעורי משחק דרך המצלמה במטרה להעביר לכם את יסודות המשחק. אנחנו נתחיל מהבסיס העיקרי ביותר, שהוא רצון, פעולה ומצב. אלה שלושה חלקים בסיסיים שבעצם מרכיבים כל סיטואציה וכל סצנה. אנחנו היום נלמד רק את הרצון, כי אנחנו רוצים לשמור על זה כשיעורים קצרים, ובהמשך נעשה את פעולה ומצב. לכל גיבור בכל סיפור יש דבר שהוא רוצה. הדגש הראשוני של הרצון הזה, שהדמות הזאת, הגיבור הזה, הוא צריך לרצות את זה מאוד מאוד מאוד. הוא צריך לרצות את זה חזק ועד הסוף ולא בצורה בלתי מתפשרת. למה זה חשוב? כי זה בעצם המנוע של העלילה. זה הדבר שידחוף את כל הסיפור קדימה, שיגרום לו להיות מספיק חזק כדי להתגבר על כל המכשולים שיבואו. אז הרצון הזה, דבר ראשון, חייב להיות מאוד מאוד חזק. בואו ניתן דוגמאות, מה יכולים להיות דוגמאות לרצונות. נגיד שיש לנו גיבור שהוא רוצה להיות רקדן מצליח ומוכר בעולם. או לדוגמה שיש לנו בן אדם שהוא רוצה לשדוד בנק כי הוא חייב להשיג כסף. או דמות שהיא רוצה למצוא אהבה בכל מחיר. וכל מיני דוגמאות כאלה של רצונות. אז מה זה בעצם רצונות קטנים? בעצם במהלך הסיפור שלנו יהיו המון סצנות. ובעצם בכל סצנה יהיה רצון קטן שהולך לאט לאט לעזור לנו להגשים את הרצון הגדול שדיברנו עליו בענף הראשון. לדוגמה, אם ניקח את הסיפור של דמות שהיא רוצה להיות רקדן מצליח ומוכר בעולם, ועכשיו יש לו סצנה שהוא רוצה לגייס את המנטור שהיה בעברו רקדן מצליח, והוא רוצה שעכשיו הוא יבוא וילמד אותו והמנטור הזה לא מסכים. אז מה המטרה תהיה בסצנה הזאת? מה בעצם יהיה הרצון של הגיבור? לגייס את המנטור הזה כדי שילמד אותו. אוקיי? וכשאנחנו נסיים את הסצנה הזאת המנטור יסכים או שלא, ואנחנו נעבור לסצנה הבאה וגם בה יהיה רצון קטן. זה בעצם רצונות קטנים שלאט לאט מקרבים אותנו אל עבר הרצון הגדול שדיברנו עליו. אם אמרנו שלגיבור שלנו יש רצון ראשי שדוחף ומניע את כל העלילה, ובדוגמה שנתנו, הרצון הזה זה להיות רקדן מצליח בעולם, בעצם מסתבר שרצון העל של הדמות ברוב סיפורים הטובים זה לא באמת להיות רקדן מצליח בעולם, אלא משהו עמוק יותר ושורשי יותר. לדוגמה, הוא רוצה כבוד וכוח, אוקיי? הוא רוצה הערצה מהאנשים, בגלל זה הוא רוצה להגיע לבמות הכי גדולות, כי הוא רוצה שיעריצו אותו. וזה רצון עד שהוא יגלה אותו, כנראה לקראת סוף הסיפור, או שהוא יתכחש אליו, זה לא משנה, אבל יש רצון על. ברוב הסיפורים והדמויות המורכבות והטובות יש רצון על. שהוא בעצם הרצון העיקרי. אם נסתכל בחיים עצמם, גם אנחנו אומרים שאנחנו רוצים לעשות מלא דברים, חולמים על לעשות מלא דברים. אם נחקור עוד קצת לעומק ונשאל את עצמנו, יש שם רצון על שמסתתר. מעניין מה זה? זה כבוד, זה גאווה, זה אגו, זה אהבה, זה רצון להגשים את עצמנו. מה זה? זה בעצם רצון על. יש לכם את שלושת הענפים הראשונים שמרכיבים בעצם את החלק הראשון של הבסיס של משחק, שזה נקרא רצון. בשיעורים הבאים אנחנו ניגע בפעולה ומצב. תודה רבה שהייתם איתנו.